מה השאלה? דבר. השאלה בעצם, איך אתה רואה את השינוי שנוצר אולי בגוף האדם, את ההזדקנות, מה זה מסמל ומה זה נובע? בואו נדבר על זה. בואו נדבר על זה. צעיר מול זקן, וזה יכול להיות צעיר מול זקן, וגם נושא של מחזוריות, כי זה לא רק, אתה לא נולד צעיר באמת זקן, יש לך גם כאילו שאתה נולד, אתה יכול לעשות פחות דברים מאשר שאתה זקן. לא שאתה אישה נולד צעיר, ואחר כך אתה נהיה זקן. אתה יכול לעשות פחות דברים, ואז אתה יכול לעשות הכי הרבה דברים, ואז אתה יכול לעשות הכי, ואז אתה חוזר לנקודת ההתחלה. אתה יכול להסביר לי איך אתה חותך את זה? את מה? הוא עכשיו אמר לך משהו. נו? תסביר לי איך אתה ניגש לזה. אני קודם כל מתבונן, קודם כל מנסה להבין מה הוא אמר. אמר צעיר, אמר מה אתה אומר על זקן? שהוא שואל מה הוא אמר על זקן, הוא בעצם שואל מה אתה אומר על צעיר. צעיר ביחס, אני צריך זקן ביחס למשהו. אם הוא היה אומר מה אתה אומר על זקן בהיבט מסוים, אז הייתי מנסה לבדוק. כלומר, מה אתה אומר על נושא של הזדקנות? אז הוא אומר, הזדקנות זה ביחס לצעיר. עכשיו, כשקפץ לי זקן מול צעיר, אז אמרתי, רגע, בחיים זה לא רק זקן מול צעיר. אתה נולד עם פחות מהצעיר. אתה לא ישר נולד צעיר והופך להיות זקן. אתה בונה את זה לאט לאט, מה הלך? אז אמרנו, זקן. אתה רוצה לדעת מה אני אומר על זקן? זקן זה ביחס למשהו, ביחס לצעיר. עכשיו, ואז בראש אתה אומר, אבל זה לא רק שניים, זה לא זקן וצעיר. יש לנו לפני הצעיר. מה זה לפני הצעיר? התינוק. התינוק הוא לא צעיר. בסדר, אבל התינוק כאן צעיר. בסדר, בסדר, אבל תתבונן שבתוך הצעיר עצמו יש שני מצבים. כי התינוק... כי התינוק הוא גם דומה לצעיר והוא גם דומה לזקן. אוקיי. וגם לזקן, גם דומה לצעיר וגם דומה לעצמו. דומה לשוק צעיר. יש לך שני קצוות. יש מגיף אותו גם. כן, כן, ויש לך, ואם אתה עושה תהליכים, שזה גם חוזר על עצמו וכו' וכו'. אוקיי. עכשיו, בוא ננסה להבין מה זה מייצג, מה זה אומר. בוא ננסה להבין, מה אתם אומרים? דבר אתה, מה אתה חושב על זקן? על זקן דווקא? מה זה אומר לך? נגיד, אומרים לך, אתה בן אדם זקן, מה זה אומר לך? בסיפור של רבי נחמן על הקבצנים, הקבצן הכי זקן היה גם הקבצן הכי צעיר. אלוהים הוא הכי זקן, הוא הכי צעיר. כי אתה מצד אחד יכול להגיד, הוא קיים כל הזמן. מצד שני אתה יכול להגיד, הוא עוד לא נוצר, אז הוא הכי צעיר. כל רגע ורגע נוצר. אם הוא עוד לא נוצר, אז הוא הכי צעיר. איך הוא עוד לא נוצר? המחויב, אין לו צורה. אם אין לו צורה, אז הוא הכי, הוא הכי זקן, כי אין לו צורה, הוא תמיד קיים. מצד שני אין לו צורה, אז הוא הכי צעיר. כי הוא עוד לא נולד. אוקיי. אני לדוגמה הכי צעיר והכי זקן, גם אתה, רק אתה לא יודע את זה. אוקיי? אבל בעיקרון, אתה, מצד שאתה אלוהים, אתה הכי צעיר והכי זקן. אתה תמיד קיים ועוד לא נולדת. הבנתו? עכשיו בוא ננסה להבין מה מייצג צעיר וזקן. יש פה גם את ההיבט של המחזוריות, ויש פה הרבה היבטים. השאלה, למה מתייחסים עכשיו? אז תבחר נושא. צעיר וזקן מבחינה נפשית? יפה, אתה תבחר. אז תבחר אתה... עכשיו דיברנו באופן כללי צעיר וזה, עכשיו תיכנס, תגיד משהו שנדבר עליו. זרוק משהו, לא משנה. האמת שזרקתי נושא כדי שאולי אתה תוכל להרחיב. אוקיי, לא, אתה, אין בעיה. מישהו אחר, תעלו נושא בהקשר של זקן וצעיר. זקן וצעיר. נגיד בקטע פיזי. קטע פיזי, אוקיי, מה בקטע פיזי? בוא נדבר על זה. הזדקנות פיזית של הגוף כביכול. בוא נדבר, נגיד, בוא נגיד נשאל שאלה, מי חווה שהוא יותר מלך, זקן או צעיר? בסדר? מי חווה יותר מה? מי חווה יותר שהוא מלך ומי חווה יותר שהוא עבד, הזקן או הצעיר. בוא נדבר על היבטים. וכמובן שתזכור. וכמובן שתזכור שאנחנו צריכים למצוא את שניהם, נכון? נכון. למה הצעיר חווה שהוא מלך? כי הוא יש לו כוחות, הוא לא מוגבל, הוא זה. למה הוא חווה שהוא עבד? כי הוא השכל של הזקן. כי אין לו את השכל של הזקן. לא, כי הוא מצומצם. מה אין לצעיר? אין לו את היכולת השכלית של הזקן. לעומת זאת הזקן, ובפועל, יש הרבה זקנים שמאושרים יותר מהצעירים. זאת אומרת, אני כבר יש לי את הניסיון לדעת לו לרוץ, לדוגמה. אז מצד אחד הוא מלך בשכל, מצד שני... לכן הזקנים אומרים, ומצד שני הוא גם עבד שהוא לא יכול. זאת אומרת, לכן הרבה אנשים זקנים אומרים, הלוואי שהיה לי את השכל של היום, שהייתי צעיר. כן. אז הייתי כאילו, שאז הייתי עבד מסוג הרי. אז הייתי עבד מסוג הרי. אבל השאלה, אתה אומר, אז הייתי סופר סטאר. כן. נניח. השאלה שלי היא למה בעצם, מנקודת הראייה שלך, למה בכלל יש את תהליך ההזדקנות של הגוף? כי אין ספק שמדובר בשינוי אדיר, לעומת המראה של מישהו בין 80... אבל הפיזיולוגית, כאילו. כן, מישהו בין 80 לבין מישהו בין 20. אתה מסתכל על התמונה שלו עכשיו. בוא נשאל שאלה, אני אסביר את השאלה. אתה שואל למה יש את התהליך הזה? למה אי אפשר להיוולד בגיל 20 ולהישאר שם ולמות? וזה למה צריך את התהליך? כן, אתה בעצם שואל למה יש שינויים, נכון? אז בשורש אין שינויים. תשובה,
כל המצבים קיימים כל הזמן, ושום דבר לא משתנה אף פעם, ואתה רק זז בין הצורות, ורק נדמה לך שיש שינוי. זאת התשובה. אבל השאלה האופטית, זאת אומרת. אני אומר שאתה של גיל 100 ושל גיל 10 קיים גם עכשיו. אתה רק לא רואה את זה, אבל זה קיים. אתה רק עברת מיקום ליקום. אתה מדבר על היקומים המקבילים. זה תשובה אחת. דיינו, תשובה ראשונה אומרת אין שאלה. התשובה הראשונה אומרת אין שאלה. אין שאלה, זה לא. זאת אומרת, השאלה מיותרת על זה. לא, השאלה נכונה, אבל אין שאלה באמת. כי אם אתה תמיד קיים גם כזקן וגם כצעיר, כל מה שקיים, כל מה שיכול להיות קיים אי פעם, קיים עכשיו. זאת אומרת שגם עכשיו יש את הצעיר ואת הזקן ואת הכל. אבל אני לא רואה. אני עכשיו רואה רק תמונה אחת. זה בגלל שאנחנו עיוורים. נכון. כי אתה עיוור לא בעין, בעין אתה לא אמור לראות. אתה רואה את עצמך עכשיו גם בגיל 100? מה שאתה רוצה את כל הצורות. איך אתה רואה? זה לא משנה איך אני נראה. אתה רואה? לא אכפת לי איך אני נראה. אני אסביר למה אני לא יכול לראות איך אני נראה בגיל 100, כי בגיל 100 אני נראה בכל הצורות האפשריות. בגיל 100 כבר בדרך כלל... שמעת מה אותי? דמיין את כל הצורות האפשריות, כל הצורות קיימות עכשיו. לא אותו דבר עכשיו, כמו עכשיו, מה נראה? כל הצורות האפשריות אתה רואה גם עכשיו. הוא שואל איך אני נראה בגיל 100. שיער לבן או שחור? תשובה, יש אחד עם שיער לבן, יש אחד עם שיער שחור. אתה אומר יש כל כך הרבה יקומים מקבילים, שיש לך כל כך הרבה? לא כל כך הרבה, יש אין סוף. מה שאתה רוצה, כל הצורות יש. אין שאלה. ואף על פי כן, יש לנו צמצום. בפרספקטיבה אחת יש לנו אחדות, שבו אין שאלה. בפרספקטיבה שנייה יש לנו צמצום. ועכשיו בואו ננסה לחשוב מה משקף הצמצום של השינויים בגיל. מה משקף הצמצום? בפרספקטיבה אחת יש כל הצורות, אז אין שאלה. בפרספקטיבה שנייה יש לנו נפרדות, יש לנו צמצום, יש שינוי. מה בן אדם יכול ללמוד? מה בן אדם יכול ללמוד מהתהליך של ההתפתחות הגופנית וההזדמנות? על עצמו, על עצמו יכול ללמוד. הוא אולי יכול ללמוד על זה שבעצם יש בו חל בו שינוי פנימי, ואיך הוא גם משליך על החיצוניות שלו. שאלה למה ודווקא... הפנימי משליך על החיצוני. כן, אתה אומר, המחשבות של הבן אדם בוראות את המציאות. אם יש מלחמה פנימית, אז גם גלעד שלי התמחתם, לא? הן בוראות לא... לא. מחשבות בוראות את המציאות הפנימית שלך, לא את המציאות החיצונית. אין קשר. אז מה השאלה שוב בעצם? בואו ניקח את התהליך שבו גוף האדם מזדקן, נגיד עליו משהו, וננסה לראות מה אפשר מהמשהו זה, כל אחד יכול ללמוד לעצמו. נגיד, אוקיי, יש שינוי, וזה נראה כאילו... מה אפשר לומר? תסתכלו, האדם נולד, הזדקן. עבר מסלול חיים, הזדקן. מה אפשר לומר על זה ברמה הגשמית? ומה אחר כך הנמשל של כל אחד ואחד לעצמו? אם עכשיו היינו פותחים תוכנית בטלוויזיה, מישהו מדבר על הנושא של הזדקנות גוף האדם. מה הוא היה אומר על נושא של הזדקנות גוף האדם, ומה אנחנו יכולים ללמוד מזה לעצמנו? שיש פה איזושהי שחיקה של הגוף. דבר, לא, או שחיקה. בוא נדבר על נושא השחיקה. איזה שחיקה. איזה שחיקה? נפשית ופיזית, נכון? אנחנו מדברים על הפיזיות עכשיו. פיזי, אין מה פיזי. אוקיי. כי השחיקה היא פיזית. בדרך כלל. כאילו יש עליות במרוזות לפעמים. יש מישהו שבתקופה מסוימת אולי אין שחיקה, אבל בטווח הארוך תמיד יש שחיקה. זה כמו מחירי דירות שתמיד הם עולים בסוף. הם יכולים לרדת קצת, אבל זה ידעות. תמיד זה עולה, כן. ירידה לצורך עליה, בנדלן. אני קצת נגעתי בנדלן. אז נגעת אבל לא מספיק. אבל תמיד זה עולה בטווח הארוך, כן? אני ארג מספיק. אתה הגעת לסוף הטווח הארוך. אם היית רץ עוד 100 שנה קדימה... אוקיי, אבל בגדול, אבל בגדול זה עולה. לא, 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 לא נכון. בגדול זה מחסורי. לא נכון. בגדול אל תניח לך לחות יסוד. בוא נדבר על הגוף שלי. בגלל שהאוכלוסייה מתרבה כל הזמן, אבל האדמה נשארת אותה כמות, אז המחירים עולים? אז מה אם קראת? אבל יש עוד פתרונות. עכשיו לבנות לגובה, יש לגובה מספיק מקום, כמה שרוצים. זה חשוב שהוא ילמד לא להאחז. זה נכון, האמת, כששמעת לגובה זה משנה את זה. אבל לגובה יש גם פעמים, חסר פתרונות, יש מספיק פתרונות, יש מספיק מקום, גם עכשיו יכול לגור בחלל, מה שאתה רוצה, יש מספיק מקום לכולם. פתאום נשים לזה משהו במקום אחר, ונהיה הרבה יותר תרחיב. גם תכלס יש מספיק מקום בכדור הארץ. נכון, יש מיני חומות שהם... מדינת ישראל בשנייה אחת יכולה לסדר עוד מקום, היא שופכת חול בים ובונה שם, זה הכל. אז איך הגענו שם בעצם? יש בעצם. הגענו... נכון, טוב, בוא נמשיך בנושא של... על הגוף האדם. שיש שחיקה. על השחיקה. בוא נדבר עכשיו. כאבים, כאבים. שנייה, בוא נדבר על שחיקה. אבל השחיקה היא לא קבועה, יש לפעמים תקופות שלא שחיקה.
נכון? שאני אגיד בן אדם אוכל פתאום תזונה בריאה. תעצור, תעצור, תעצור. זה מניעה שחיקה. מה זה? מניעה שחיקה. בואי תגידי לנו משהו על הנושא של השחיקה של הגוף ברמה הפיזיולוגית. הפיזיולוגית? משהו, לא יודע, ממה נובעת שחיקה. בואי נדבר על הנושא של שחיקת גוף האדם כשהוא זקן. ומה זה נובע, למה זה קורה, דרכי מניעה, דרכי טיפול וכו'. יש את עייפות החומר, קודם כל, ברמה הטבעית. אוקיי. אז רגע, אז אמרנו שחיקה. אוקיי, עייפות החומר. מה זאת אומרת עייפות החומר? יש שחיקה, כמו שאמרנו, של השרירים, יש עקב פעילות. אז יש עלייה, יש התחזקות מינקות לבגרות, יש התחזקות, ואז מתחילה בעצם השחיקה. שהיא נובעת מ... מעודף... אבל עייפות החומר לא קורית בהתחלה. לא, לא בהתחלה, אבל אתה מדבר... ברור, ברור, אז למה? ומה זה נובע? לא, אבל מה ההבדל כאילו? מה ההבדל השחיקה? בתהליך הביולוגי אומרים שבתחילת החיים יש פנייה, ולאט לאט זה... עד שזה נהיה יציב וחזק, תקופה מסוימת, ואז מתחילה... זה משהו אבולוציוני. כמו רפת. תעצרו, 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 תעצרו. איפה זה קורה אצל האדם? גם אצל האדם, כשיש לו רצון והוא משיג אותו, זה בנייה. נגיד בן אדם מתחיל לפתח קריירה, הוא בונה את עצמו. אבל אז אחר כך מתחיל לשחיקה, זה מפסיק לספק אותו. כן, אותו משלם אותו. זה דומה, הוא נהיה עוזר מאמן, אתה רוצה להיות מאמן כבר. כל רצון ורצון בהתחלה שאתה מתחיל למלא אותו, יש תהליך של התפתחות. אתה אומר, יותר טוב לי, יותר טוב לי, יותר טוב לי, יותר טוב לי. עד שאתה מגיע, אתה מגלה שקיבלת את מה שרצית, אבל זה מתחיל לשחיקה, רגע, זה לא מעניין אותי, זה לא מעניין אותי, זה לא מעניין. עד שאתה עובר מקצוע. אתה לא רשינו שזה גם אחרי לך. בעיקרון, אם תהיה מספיק זמן באותו דבר, זה מייס לך. אז מה הדברים אומרים לך? לא, בסדר, זה אותו דבר. הדברים מיישם... אני מדבר על תהליך. תהליך של גוף. שהגוף מתפתח ונשחק. בהתחלה שאתה מתפתח, כשאתה צעיר, אתה לא יודע שיום אחד הגוף ישחק. אתה אומר, מה זאת אומרת? אני רק מתקדם. אתה לא קולט שיום אחד, זה עוד יבוא לך בהפוכה, בכלל תהליך הפוך. עכשיו, מה עושה בן אדם כדי לשמור על בריאות הגוף שיהיה איזה? מראש, מראש, הוא בונה את עצמו יותר נכון, כדי... גם מה זה לא עוזר לה, אבל לפחות עושה יותר נכון. גם מה זה לא עוזר? לפחות רוצה, מנסה. רגע, מה אני לא עושה? בן אדם שהוא צעיר, הגוף שלו מתפתח, כל יום הוא נהיה יותר חזק מאתמול. הוא חושב שזה ימשיך לנצח. אבל אז הוא מגלה שאחר כך בסוף הוא מגלה שזה בא לו בהפוכה, הוא נהיה יותר חלש. ומה הוא יכול לעשות? הוא יכול לאכול יותר טוב, לעשות דברים יותר בריאים, כדי שכשהוא מזדקן. עכשיו, מה זה אומר? ומה זה נובע? מזה שהחומר חלש, דוגמה. בוא, עכשיו בואו נדבר על זה באנלוגיה של השחיקה הנפשית. השחיקה הנפשית של, של המזקן ביחס לצעיר, כי הרבה אנשים צעירים יש להם יותר מוטיבציה לכאורה. אבל אם זה לא, זה הפוך גם יכול להיות. הכל יכול להיות, אנחנו מדברים על היבט מסוים, מתרכז. כשבן אדם צעיר יש לו יותר כיף לחיות, כשהוא זקן הרבה פעמים כבר נמאס לו, עזור, אבל ניקוח, מה זה נותן לי, מציתי וכו' וכו'. עכשיו... בואו ננסה לחשוב איך זה השחיקה הנפשית הזאת שנמצאת אצל הזקן ביחס לצעיר, איפה זה מתבטא אצל כל אדם ואדם בכל תהליך ותהליך. איפה בכל תהליך ותהליך בחיים יש לנו את ההקבלה לנושא של השחיקה.